צופים יקרים, אנחנו שמחים לראיין את אחד האנשים המרתקים ביותר שאני מכיר, מזרחן, חוקר בכיר במרכז הירושלמי, איפוק, יוני בן מנחם, איש מרתק ומעניין. מי שרוצה באמת לדעת מה התוכניות של טראמפ, צריך להקשיב ליוני. יוני בן מנחם, שלום לך. שלום לך, תודה על המחברות, תודה לך. יוני, ראש ממשלת ישראל נוסע, לאן זה הולך? הוא נוסע להיפגש עם נשיא המעצמה החזקה ביותר. האם אנחנו בדרך להסכם שלום? האם אתה ואני נוכל לנסוע לסעודיה? תראה, יכול להיות שנוכל לנסוע, אבל בוא ניכנס לתוך הרזולוציות. תראה, מה שהולך לקרות זה פגישה היסטורית שלא הייתה כמה עשרות שנים כבר בין ראש ממשלה ישראלי לבין נשיא אמריקני. היא פגישה מאוד מאוד חשובה, מכיוון שהיא הולכת לעצב כמה זירות במזרח התיכון, גם הזירה ברצועת עזה, גם ביהודה ושומרון, גם בדרום לבנון, גם החזית מול איראן, גם החזית מול סוריה, בעקבות ההפיכה שהייתה שם, וגם בגבול המזרחי שלנו עם ירדן. זה בעצם פגישה שמסדרים את הקוביות של הלגו החדש הזה, שהנשיא טראמפ רוצה להנהיג במזרח התיכון. אני קורא לזה הסדר האזורי החדש של הנשיא טראמפ. אבל תשמע, יכול להיות פה בעיות, מכיוון שטראמפ רגיל, בגלל שהוא איש מאוד עוצמתי ויש לו הרבה כוח, לארצות הברית כמעצמת על יש לו הרבה כוח, אז הוא שיוכל להכתיב הרבה דברים. במזרח התיכון, כפי שאתה יודע היטב, הכללים אפשר לקופף אותם, אבל יש דברים שאי אפשר גם לשנות, תפיסות עולם, אידיאולוגיות, קיצוניות, שלא טראמפ ולא אף אחד אחר יכול לשנות אותם. אז יכול להיות שהלגו הזה שהוא רוצה לבנות מחדש, ייתקל בהתנגדויות מצד כל מיני גורמים קיצוניים, אם זה מצד הציר השיעי הקורס בראשותה של איראן, אבל עדיין יש לו כוח, או אם זה מצד הציר הסוני החדש, שמובילות קטר וטורקיה, גם זה יכול לעשות לו בעיות, אז צריך לקחת את הדברים בזהירות רבה. יוני בן מנחם, אני מיד חוזר אליך, ואני רוצה שבזמן שאני חוזר אליך, תנסה לחשוב ברשותך, על מה ראש הממשלה של מדינת היהודים צריך גם להגיד דווקא את המילה לא לנשיא ארצות הברית. מיד נחזור ליוני בן מנחם. כמה הייתם מוכנים לשלם תמורת ועדת חקירה שאתם סומכים עליה? מערכת המשפט שלנו עוסקת בהשלטת כוחותיה לציבור והשתלטות על הדמוקרטיה. אנחנו ראינו את השופטים מפגינים, המשתתפים בקפלן, בבייניש, את כל המלצרים האלה, זה פשוט מזעזע. 2024 מהפכה. התקשורת העצמאית, האנטי-ממסדית, משנה סדרי עולם. You know you're a fake. Your whole network, the way you cover it, is fake. That's why nobody trusts the media anymore. They are basically just a propaganda tool and activists. They're not anymore journalists, they became activists. Also the tech is working together with the media, and there was censorship on Google, on YouTube. Everything was censored. בדיוק כמו בארצות הברית, התקשורת בישראל מוטה שמאלה עם תקציב עצום של מעל 5 מיליארד שקל בשנה, והיא מנסה לסתום לנו את הפה. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. ערוץ טוב ממשיך להביא את הבשורה, אבל בלעדיכם אי אפשר יהיה לנצח במהפכה הזאת. תנו לנו את הכוח ותמכו בנו כדי שנוכל להמשיך ולייצר עיתונות עצמאית, יהודית ולאומית. לכל אפשרויות התמיכה, ייכנסו לקישור מתחת לנגן. אנחנו מבינים שבחינם אז אין חינם בעולם. אז כנראה שיצטרך להיות תשלום סמלי מסוים רק בשביל לקבל משהו אמיתי. צופים יקרים, אתם כאן בעיתונות עצמאית, יהודית ולאומית, בערוץ טוב. תצטרפו אלינו בקישור מתחת לנגן, אתם יכולים להשפיע, אתם יכולים להיות איתנו, זה חשוב שתהיו איתנו. כאן תשמעו את כל הדברים שלא תשמעו בערוצים אחרים, בלי פילטר, את כל האמת, בפתיחות מלאה. תצטרפו אלינו, ומי שרוצה בערוץ טוב פלוס, ערוץ המינויים שלנו ללא פרסומות, לשמוע אותנו, להיות ראשונים שתקשיבו לכל האמת. אנחנו חוזרים ליוני בן מנחם. יוני בן מנחם, מזרחן, חוקר בכיר במרכז הירושלמי, איפוק. יוני בן מנחם, אתה לוחש על אוזנו של ראש הממשלה. על מה ראש הממשלה כן צריך להתעקש ולהגיד לא לנשיא המעצמה החזקה ביותר?
תראה, יש פה איזושהי הטעיה, לא חס ושלום מצד ראש הממשלה, אני חושב שאולי זה נאיביות מצד טראמפ, שהם אומרים שהם חמאס לא ישלוט ברצועת עזה, וכולי וכולי וכולי, ורוצים להביא את ישראל לסיום המלחמה, והשלמת עסקת החטופים, וכל הדברים האלה. עכשיו תראה, אנחנו לא יכולים להשאיר את החמאס בשלטון בעזה, אבל לא רק בשלטון האזרחי, במיוחד בתחום הצבאי. המצב כרגע הוא שיש, על פי נתוני מערכת הביטחון, 25,000 מחבלים חמושים של החמאס, פלוס 4,000 של הג'יהאד האסלאמי, שהם נמצאים, מסתתרים בתוך מנהרות ברצועת עזה, שאנחנו הגענו אליהם ולא השמדנו אותם, במשך שנה ו4 חודשים של המלחמה. עכשיו, אין שום כוח בעולם, לא במזרח התיכון, ולא כוח זר, ולא צבא ארצות הברית, ולא האמירתים, ולא הסעודים, וכל הכוחות שרוצים להכניס אותם לרצועת עזה, אף אחד מהם לא ילחם נגד החמאס, ולא ישמיד את הכוח הזה של אלפי המחבלים האלה, מלבד צה"ל. רק צה"ל יכול לעשות את הדבר הזה. עכשיו, שבאים ומספרים לנו, טראמפ אומר, ושר החוץ שלו, מרקו רוביו, הם אומרים שחמאס לא ישלוט ברצועת עזה. אז יכול להיות שהם יצליחו להפיל את השלטון האזרחי של החמאס בצורה כזאת או אחרת, אבל בשטח נשארו עוד עשרות אלפי מחבלים של החמאס, והם ימשיכו להתעצם. למה? מכיוון שישראל תיסוג מציר פילדלפי, היא כבר נסוגה ממעבר רפיח, ואז כל הנשק יתחיל לזרום מחדש לתוך הרצועה, ואנחנו נמצא את עצמנו בעוד שנה, שנתיים, עוד פעם עם הדבר הזה, ועוד פעם הם יאיימו על יישובי עוטף עזה, ועל מדינת ישראל עם עשרות אלפי רקטות, וכו' וכו'. לכן, אם הייתי צריך להגיד לראש הממשלה, מה להגיד לנשיא טראמפ, הייתי אומר לו, אתה חייב להסביר לו את העניין הזה. זה לא העניין של השלטון האזרחי, אם חמאס יישאר בשלטון האזרחי או לא. אנחנו חייבים להשמיד את היכולת הצבאית שלו, ומי שיכול לעשות את העבודה הזאת זה רק צה"ל. לכן, אני מבקש ממך, אדוני הנשיא, תן לנו עוד 4 חודשים של מלחמה, אנחנו נכניס את כל צה"ל לרצועת עזה, נכבוש אותה, ונשמיד את הכוח הצבאי של החמאס, אחר כך אפשר לעשות שלטון אחר ברצועה. יוני בן מנחם, אתה כחוקר בכיר, שמכיר היטב את האסלאם ואת המדינות במזרח התיכון, כגון מצרים וירדן, האם לשאיפה ולתוכנית של טראמפ להגלות 1-1.5 מיליון עזתים, האם אתה רואה את זה בדמיונך כפתרון אפשרי ומעשי? אתה רואה אותם באמת עוברים למצרים וירדן? תראה, אני בדקתי טוב מאוד את הצעה לנשיא טראמפ. מה הוא אומר בעצם? הוא אומר, אני רוצה להעביר אותם, לאגר אותם, אבל רק לתקופה מוגבלת, עד שאני אשקם את הרצועה, ואז אני אחזיר אותה. אז זאת אומרת שאנחנו מדברים על הגליה זמנית. אז מה הועילו חכמים בתקנתם? אנחנו מדברים פה על אוכלוסייה שנקראת כביכול לא מעורבים, שכולם תומכי חמאס, וכולם חגגו על הטבח שהיה ביישובי עוטף עזה. אז עכשיו מה, התוכנית של הנשיא טראמפ תיתן להם פרס, או רוצה לבנות שם מגדלים, רבי קומות, או רוצה לבנות להם נמל ימי, תעשייה, כל מיני דברים מהסוג הזה, לפתח את רצועת עזה מבחינה נדל"נית, ויש לו ניסיון בזה, הוא הרי זה המומחיות שלו. אז הם יקבלו פרס, החמאס יקבל פרס על הטרור שהוא עשה, ועל הטבח שהוא עשה, והם יחזירו אותם לדירות פאר במקום מחנות הפליטים שהם גרו שם. אני לא מבין את ההיגיון של התוכנית הזו. חברים וצופים יקרים, אחרי שיוני בן מנחם אומר את זה, אני מזכיר לכם, אין דבר יותר חשוב מלהקשיב לנו, לערוץ טוב, עיתונאות עצמאית יהודית לאומית, תתחברו אלינו בקישור מתחת לנגן, פה תוכלו להקשיב ולשמוע אנשים נהדרים כמו יוני בן מנחם, שאומרים את הדברים האמיתיים, בלי פילטר, את כל האמת. אני רוצה להודות לך יוני, ולהודות לכם הצופים, שהזנתם לדברי חוכמה. תודה רבה לכם. עד כמה חשוב לכם שהיועצת המשפטית לממשלה תפוטר? מיארה הסכימה לבג"ץ נגדנו? נראה לך נורמלי? הוא בניגוד עניינים זו עבירה של מרמה והפרת אמונים, והיא צריכה לעוף לכלא. 2024 מהפכה. התקשורת העצמאית, האנטי-ממסדית, משנה סדרי עולם. You know you're a fake. Your whole network, the way you cover it is fake. That's why nobody trusts the media anymore. אני ממש לא מאמין לתקשורת. אני חושב שהתקשורת מוטה. התקשורת בערוץ טוב לא מתרגשת משאלות קשות, ואתה לא רואה את התקשורת מיינסטרים,
בדיוק כמו בארצות הברית, התקשורת בישראל מוטה שמאלה עם תקציב עצום של מעל 5 מיליארד שקל בשנה, והיא מנסה לסתום לנו את הפה. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. ערוץ טוב ממשיך להביא את הבשורה, אבל בלעדיכם אי אפשר יהיה לנצח במהפכה הזאת. תנו לנו את הכוח ותמכו בנו כדי שנוכל להמשיך ולייצר עיתונות עצמאית, יהודית ולאומית. לכל אפשרויות התמיכה, ייכנסו לקישור מתחת לנגן. אני חושבת שכל מוצר שאנחנו צורכים ואנחנו לא משלמים עליו, אנחנו המוצר, כאילו אותנו מוכרים. אז אני רוצה לקבוע מה אני צורכת, וככה לפחות שהעיוות יהיה לפחות בידיים שלי.